והאבידה הייתה בארמון של העירייה, שזה ארמון מהמאה, אני יודע, 12, 13, 14, תקופת הרנסנס, 15. עם כל הקירות, עם תמונות מתקופות הרנסנס. ישיבה נפתחה, לאורך הקיר עמדו חיילים איטלקיים במדים של ימי הרנסנס, תקעו בחצוצרות מיני הרנסנס, וישב קהל מהמעולים באירופה. ואני הייתי כל ישראל בוועידות האלה, חוץ מהוועידה הראשונה. וזה נגמר זה הלך כל שנה, עד ל-73, אני חושב, מה אני מדבר? כן, עד 73. ונוצרה, בהנהגת ג'ו גולן, נוצרה איזה קונסנזוס בין הערבים ובינינו, משלחת הישראלית. ובפעם האחרונה, ב-73, ממשלת ישראל אמרה, זה לא בסדר, אי אפשר להחרים את זה, זה יותר מדי חשוב. אז שלחו את דוד הכהן, שהאיש מאוד חשוב מפא"י, ראש סולל בונה, למעשה ראש מפא"י בחיפה, שלחו אותו לא בתור נציג ממשלת ישראל, מצאו איזשהו תואר אחר. הוא בא לשם מטרה יחידה, לדחוק אותי משם. ואז נוצרה בוועידה, קונסטלציה מאוד מוזרה. כל הערבים היו איתי. ישבנו וניסחנו החלטות, הערבים ואני עם ג'ו גולן, שהיו לגמרי נגד, למורת רוחה של ממשלת ישראל. ובזוכר, בישיבה האחרונה שהלכה להיות הצבעה על הצעת ההחלטה שלנו, קם דוד הכהן. דוד הכהן היה איש גבוה כזה, הייתה לו, הייתי אומר, זה גסות רוח חביבה. הוא איש דווקא די סימפטי, גס רוח, ממש בלי שום נימוסים, רועש, צועק. ולפני שקיבלו את ההחלטה שלנו, אמר, אתם לא יודעים, אורי אבנרי לא מייצג שום דבר. הוא בישראל הוא אפילו לא חלקיק של חלקיק. זוכר את הפסוק הזה. אבל הוא הובס כמובן, ההחלטה שלנו התקבלה. וזו הייתה הוועידה האחרונה לפני מלחמת יום כיפורים. אז הוועידות האלה, אני ביליתי את העשור בוועידות כאלה, גם ברומא, בולוניה קו אחד, פירנצה קו אחר. הוא גם בא לארץ אגב, לפירה, נפגש במערת המכפלה עם ג'אברי, ראש העיר, ואיתי. יש איזו תמונה של שלושתנו מבקרים במערת המכפלה. היה בינינו יחסים מאוד חיוביים.